היי, אני אליאנה תידר ואני משחקת את דני. אהבה תנצח. אני חושבת שהדמות שלי הייתה מאוד אוהבת אותי. אני ודני היינו יכולות להסתדר יופי. שתינו מאוד רגישות וחדורות מטרה כאלה. אני חושבת שהייתי יוצאת לפגישה רומנטית עם ליאם. כי הוא היה ממש מצחיק אותי, ואני אוהבת שמצחיקים. אני חושבת שההתרגשות כבר הופכת לאיזושהי ציפייה כזאת, כי זה לחזור לבסיס. עשינו כבר גליס המופע, גליס הסרט. מאוד כיף לחזור לבסיס, למה שאנחנו עושים מההתחלה.